רשות החדשנות מציגה האזור האישי החדש. לקוחות חדשים ולקוחות קיימים. כן, כי גם אתם צריכים להירשם מחדש. קבלו הסבר קצר על הרישום. לאחר שלחצתם על כפתור הרשמה או עדכון סיסמה, תגיעו למסך בו תצטרכו לבחור את הזהות שלכם. תאגיד או יזם. אתם לא בטוחים? יש פירוט ליד כל חלון. במסך הרישום ממלאים את הפרטים, תעודת זהות או כתובת הדואר האלקטרוני. שימו לב, מעתה גם לתאגיד כניסה תתאפשר רק למי שמוגדר ומזוהה כאיש קשר ראשי. בשלב הבא יש להכניס את פרטי היזם או את פרטי איש הקשר של התאגיד ופרטי התאגיד. השלב הבא, אישור תנאי השימוש. שימו לב, גוללים עד לחצן האישור. זהו, ככה פשוט. לינק נשלח לכתוב את הדואר האלקטרוני שהזנתם ברישום. לחצו על הלינק, קבעו סיסמה חדשה והיכנסו לאזור האישי. מוזמנים ומוזמנות לבצע פעולות או לצפות בפעולות שנעשו. רשות החדשנות, מקדמים חדשנות ישראלית.